אחרי שפירטי חלל עזרו לנסיכה, הייתה להם מסיבה גדולה מאוד. אבל מישהו שבא למסיבה לקח את כל הדברים שלהם, הכל בלי הבגדים שלבשו. הדבר הכי חשוב שהשודדה לקח הייתה הספינת חלל שלהם, היה להם שום דבר. אוי ויי, מישהו לקח את הכל. אנחנו צריכים למצוא אותו. איפה ספינת החלל שלנו? עכשיו אנחנו צריכים ללכת ברגל. איפה אנחנו חייבים ללכת? אל תדאג, אני מכירה בחור שיכול לעזור לנו. טוב לראות אותם. אנחנו צריכים עזרה. מישהו לקח את ספינת החלל שלנו. אפשר שאני יודע משהו, אבל גם אפשר שאני שכחתי משהו. תשמעו אליי. שמעתי שמישהו מוזר היה בחנות הספינות החלל בבוקר. תודה. שלום. שלום. זה בסדר, תודה. תודה. עצור! תלכו אם אתם רוצים לחיות. סליחה? נלך! חסות!